כשמישהו אומר העיקר הכוונה, למה הוא מתכוון? הרבה פעמים העיקר הכוונה עוזר לנו להרגיש טוב עם עצמנו. התכוונתי לעשות משהו, אבל הוא לא יצא לפועל. ויש הרבה פעמים שהמשפט הזה פשוט צורם. כמו מישהו שיגיד לך שהוא אוהב אותך, אבל לא יעשה שום דבר בשבילך. כמו מישהו שאנחנו סומכים עליו שיעזור לנו, והוא מאכזב אותנו שוב ושוב. העיקר הכוונה ואף פעם אין מעשים. אז אולי הגיע הזמן לתרגם את הדיבורים למעשים בשטח. פרשת משפטים מלמדת אותנו שהעיקר הכוונה זה לא מספיק, וקוראת לנו לבנות לחלומות שלנו תוכנית פעולה. בפרשה הקודמת, פרשת יתרו, קיבלנו את התורה, דבר השם, עם אורות גדולים בעשרת הדיברות. וישר אחרי זה אנחנו עוברים לפרשת משפטים, כדי לתרגם את האורות הגדולים ליישום בשטח. פרשת משפטים כוללת רשימה ארוכה של מצוות ודינים, כולל מצוות בין אדם למקום ובין אדם לחברו. הכל כדי לתרגם את הרעיונות הגדולים למעשים ביום יום. וזו קריאה לכל אחד ואחת מאיתנו, לתרגם דיבורים למעשים. אז בכל פעם שעובר בנו איזשהו רצון לעשות טוב למישהו או לקדם איזשהו עניין, כדאי שנשאל את עצמנו, מה אני יכול לעשות פרקטית כרגע כדי לממש את הרצון שלי בעולם? כי כל מעשה קטן שלנו יכול לשנות עולם.